יש משהו שלא שמתי לב אף פעם, זו הפעם הראשונה שאני שם לב אליו. עכשיו אני הולך בלי שעון, אבל אני כל השנים, כשהלכתי עם שעון, הלכתי בצד ימין. ופעם השנה שאני שם לב שגם הוא היה הולך. אף פעם לא שמתי לב לזה. אף פעם לא. תמיד צחקו עליי למה אני הולך עם שעון ביד ימין. אני רואה שכנראה לא הייתי הראשון. אבא ירוחם, יליד דרומניה, עבר את מלחמת העולם השנייה במחנות עבודה, ותוך כדי המלחמה איבד אישה וארבעה ילדים. אחרי המלחמה הוא פגש את אמא שלי, שהיא עברה את המלחמה בטרנסניסטריה באזור רומניה. הייתה רווקה, נפגשו והתחתנו. לאחר 8 שנים נולד אחי הבכור יוסי. כשיוסי היה בגיל 5, עלינו ארצה. 10 שנים לאחר שעלינו ארצה, אבא לצערנו הרב נפטר ממחלת לב. יוסי היה בכיתה י' בישיבת כפר גנים שבפתח תקווה, ולאחר שאבא נפטר, הוא הרגיש צורך לעזור בכלכלת הבית. כנגד דעתה של אמא, הוא החליט לעזוב את הלימודים ולצאת לעבוד ולעזור בפרנסת הבית. הוא שוחח עליי בילדות שלנו, ואני הייתי קרצייה לא קטנה. יוסי שירת בחיל הקשר. הוא היה בפעילות מבצעית ברמת הגולן. הוא היה בקשתות. אחרי חצות הוא סיים משמרת בתוך התיבה. ויצא ממנה ונכנס לבונקר, שם היה מקום שהם חיו בו. תוך כדי הליכה בתוך הבונקר, איזשהו חייל, היה כנראה בשמירה, אבל היה מנומנם, והוא נבעל וירה כדור אחד, ופגע לו בראש, וזה היה ביום שישי בערב. אני מאוד הייתי גאה ביוסי, אני לא יכול להיות גאה בצורה שהוא מת. זה לא רק שלא להאשים, גם הבן אדם שעשה את זה נמצא במקום לא טוב. יוסי קרוי על שם של סבא שלנו, אבא של אמא, ואחרי שיוסי נהרג, היא לא הרשתה לי לקרוא לאף אחד על שמו. היא אמרה שאצלהם במשפחה לא מקובל לתת שם אחרי מישהו שנפטר צעיר. אתה חסר לי. והכי עצוב לי שלא זכית לה כמשפחה, לגדל ילדים, לראות נכדים, שזה למעשה התמצית של החיים. עצוב לי על זה.